כפיים. מאיה, עכשיו בואי לפה. מאיה. בואי לפה. אופס. בסדר, אבל זה מראה גם של כמה לבד. תיישרי. לא, זה גם מאוד נמוך, זה טוב. כן. תיישרי. עלי. לא רוצה, למה? בואי, עלי. עלי. נו, תרימי רגל. מאיה, תרימי. לא להפריע. רגע לפני, כשהיא תרד רגע, אני אוודא שסגרתי עד הסוף כמו שצריך. אני כמעט בטוח שכן, אבל... איזה בובה. אחד היתרונות הגדולים של זה, הגובה הנמוך. זה הגובה הנמוך. רני, לדעתי הכיסא, לא החזרת אותו למקום.